שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשישי באוקטובר 2016. חברים, היום אנחנו ביום קצת לחוץ, אנחנו ביום קצת מתוח, יום שבו אנחנו יכולים לקבל פחות תמיכה מהסביבה, פחות תמיכה מאנשים, וגם פחות תמיכה מאיתנו. אנחנו יכולים להיות קרירים מדי, שופטים מדי, כועסים מדי על טעויות קטנות, גם כלפי עצמנו וגם כלפי אחרים, ובימים כאלה, אנחנו לוקחים את הדבר הזה בחשבון והופכים להיות במיוחד חמימים, במיוחד תומכים, במיוחד אדיבים ומכילים, גם כלפי עצמנו וגם כלפי אחרים, כדי למנוע את בעצם את האנרגיה הזאת שיש היום בשמיים, כדי בעצם לפעול כנגדה. הירח בקשה צמוד לשבתאי, במרובה לצירים, זה הפירוש האסטרולוגי של מה שאמרתי. והזמן הזה ממשיך בעצם עד הלילה. אנחנו בכלל מתחילים כמה ימים שהם יותר מתוחים עם ההתחדדות של ההיבט המרובע בין השמש לפלוטו. זה זמן שיכול להיות בו שינויים גדולים, התפרצויות, התלקחויות, הרבה אנרגיה שכובשת בתוכה גם לא מעט עצבים וכעס. כל הדברים שאנחנו לא רצינו להגיד, יכולים לצוף עכשיו למעלה, ואנחנו צריכים ללמוד לתעל אותם החוצה, מבלי שזה יגרום לפיצוץ. לתעל אותם החוצה בצורה נבונה ושקולה וחכמה. וזה לא קל לנו לעשות. מרס במרובה ליופיטר בשמיים, זה זמן שלא בא לנו להתאפק, זמן שלא בא לנו לחשוב יותר מדי על הצעדים שלנו, או להתחשב באחרים. אנחנו רוצים להשיג את שלנו, אנחנו רוצים ליהנות, אנחנו רוצים להיות משולחי רסן. ועוד פעם, דווקא בימים האלה צריך להיזהר ולשקול את הצעדים שלנו טוב טוב. לא דיברתי בימים האחרונים, אבל היה היבט מאוד מעניין בשמיים של ונוס בצמידות ללילית. מצד אחד זמן של פמיניזם גדול, של עוצמה נשית, וזה נהדר ומופלא. מצד שני, זה גם זמן שהחלק הנשי בתוך כולנו, וכמובן, אנשים והנשיות באופן כללי אומרים, די, cut the בלבולי שכל, בבקשה. אנחנו צריכים לקבל את מה שמגיע לנו, אנחנו לא לוקחות יותר בול, לא אגיד את המילה הזאת, ואנחנו לא מוכנים שידרכו עלינו. וזה זמן שאנחנו יכולים להיות בו הרבה יותר אסרטיביים מהרגיל. במיוחד נשים, אבל גם גברים ובחלקים היותר נשיים שלנו. ואנחנו צריכים, שזה בעצם החלקים הרגשיים בכל אחד ואחת מאיתנו, ואז אנחנו צריכים גם לשים לב לאיך אנחנו מתרגמים את הרצונות ואת הצרכים שלנו החוצה, כדי שזה לא יעורר יותר מדי עדים. עד כאן להיום, מזכיר שב-31 לאוקטובר נפתח לנו מחזור חדש בקורס בסיס באסטרולוגיה התפתחותית איתי, ואני אשמח לשמוע ממכם, יש עוד 3 מקומות בקורס לממהרים להחליט ולבוא ללמוד. עד כאן. תודה רבה שהקשבתם. להתראות. ביי ביי.